ולומר את האמת, אחד אחד לציבור. מה ביבי אומר לציבור? ביבי אומר, הגיע זמן ימין. השמאל בחולשת הדת שלו ובתמימותו, קודם באוסלו וראה בקמפ דיוויד ועכשיו בהתנתקות, הפקיר את המדינה, ואני ביבי אתקן אותה. ואין לו שום בעיות לא לדייק ולזכור באופן סלקטיבי את האמת, כמו את הבריטים בירושלים ואותי ואותו ואת אריק באיזה נגמ"ש של התעלה. ככה הוא גם זוכר שהוא אמר בעצם את ההפך ממה שהוא עשה, ושהוא בכלל הציל את הכלכלה ולא ניפח את הבלון הזה שעכשיו מנוקב גם באמריקה וגם פה. אבל הוא אומר, אתם בחולשת הדת ובטיפשות שלכם הפקרתם את המדינה, עכשיו צריך אותי, מנהיג חזק. נו, מי יקעקע את זה אם אנחנו לא נרד ונגיד את זה לציבור? אף אחד. ומה קדימה אומרת? אנחנו השינוי, אנחנו הדבר החדש והנקי, ואומר